פורומים שמתעסקים במוזיקה ישראלית הכרתי דרך צ'יטוטאי באינטרנט, ואפילו הספקתי להשתתף בהם כאורחת. רציתי לבדוק איך אומנים אחרים מתמודדים עם הקדמה, ולכן פניתי לחמי רודנר, ששמעתי שהוא פעיל פורומים נלהב. רציתי לדעת איך כל העניין משתלב בחיים שלו. היי חמי. היי טל. חמי, תגיד, למה התחלת להתעניין בכלל בפורומים? קניתי מחשב, ושוטטתי, רציתי מתחפש כל מיני דברים שקשורים למוזיקה הישראלית. כך הגעתי לפורום של וויינט. מהרגע שהבנתי שמשם תיפתח איזושהי ישועונת למוזיקה הישראלית, למוזיקה שלי בפרט, אז הקמתי על עצמי אתר. אפשר להגיד שזה איזה תחליף למועדון מעריצים? אני חושב שכאן עלית על הנקודה, זה להעביר את העניין מקהל של מעריצים שוב לקהילה. האתר הזה קיים 8 חודשים, ויש גרעין קשה של אנשים שאפשר להגיד עליהם שהם לא מועדון מעריצים בכלל. אנשים משתמשים בזה בשביל לפרסם יצירות כאן. החלומות יפים לך, יקירתי, ובחלומות את הכי יפה. חלמתי שאין יותר לבד, ואנחנו רק ביחד. הם משפיעים עליך באיזשהו אופן, על היצירה, על הכתיבה שלך? האלבום הבא שאני שייך להקליט, זה אלבום שכל היצירה שלו, השירים, איך שנכתבו, הם פרסמו באתר, מיד הגיעו פידבקים. חלקם ביקורות, שהיו ביקורות מוצדקות. זה אלבום שבעצם תהליך הכתיבה שלו נעשה אונליין. אני חושב מנהל יומן של היצירה של האלבום החדש שלי בחדר חזרות, באולפן, שבו אני מספר לאנשים מה עובר עליהם. שנייה כאן, אני כבר איתך. יאיר? טל גורדון. יאיר, יאיר, מהפורום? אני. יש לי כמה שאלות לשאול אותך. בבקשה. למה בעצם אתה משתתף בפורומים? מה זה נותן לך? זה נותן מקום לפגוש את כל האנשים שאתה רוצה, שאתה יכול לדבר איתם על נושא שמעניין אותך, לפגוש אותם במרוכז ונהל אתם דיונים אינסופיים על דברים שאתה לא תוכל לעשות בהכרח עם כל מי שסובב אותך. מישהו יודע את האקורדים של השיר הזה קטנה? אני צריכה. תודה. אני חושב אקורדים שלי בלי לידי. הייתי אתמול בהופעה מקסימה של אדם עולה. אתה יודע את זה, אדיס של דניאל סלומון. אתה מרגיש שאתם משפיעים באמת על התרבות הישראלית באיזשהו אופן, על המוזיקה? זה לא סתם דרך להתבטא. אני אתן לך דוגמה, אלבום החדש של פונץ'. כתוצאה מזה שהיו כמה אנשים שהפרו את הפורום וכתבו על האלבום הזה, נוצר שם איזשהו דבר שנקרא הייפ. יש התלהבות מאוד מאוד גדולה מהנושא הזה. מה שגרם לפונץ', במקום למכור, נניח, לתוך הציפיות, 4,500 עותקים, למכור 9,000. באמת? נוצרו איזשהם קשרים מחוץ לפורום בין האנשים שכותבים? יש את המפגשים של אחרי הפורומים, זאת אומרת, נגיד בננס, עושים מדי פעם דבר שנקרא פסט, שהוא קיצור של פסטיבל. זה מפגש של כל מי שכותב, כל מי שכותב בפורום, בסדר, כל זה אחלה, אחלה דרך לפגוש את האנשים האחרים שהוא איתך באותו ראש. אחרי השיחה עם יאיר הלכתי לוויינט, שם מתקיים צ'אט אונליין בין אנשי הפורום לשרון. אתם מכירים אותה כתוביאן כבר. רציתי לראות איך היא מתמודדת עם מפגשים וירטואליים שכאלה. וואי, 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 זה מה זה שאלה קשה, ואני עוד לא יודעת איזה סימן קורה, אבל אפשר לבחר. הנה, זה הכל מתחרב. יופי. שרון, אני מוצאת את זה להגנית שאלה. מתי התחלתי עם השוטטות שלך בפורומים? אני משוטטת בפורום הזה בערך חצי שנה, אבל הייתי קצת משוטטת מסתרת. לא חשבת לפעמים שזה קצת יותר מדי להתחבר לקהל? לא, ממש לא. אני חושבת זה הגדולה של זה. שזה מקום כזה בלתי אמצעי שאני יכולה בוא להגיד, וואלה, ראיתי אתמול הופעה של להקה זה וזה, והם ממש נחמדים עם מישהו יודע עליהם משהו. אז מלכה, ואני אוהבת את הדירים של פוליאנה פרנק, הוא אלבום נדיר ביופי. מי אני חולמת שיעשה לך את זה? זיבה, פעם אחת ולתמיד, נסגור את הסיפור. אם תסכימי להיות עם מי האלטרנטיבית, הנוכחית לא משהו. הגעת עם האנשים בחיבור מעבר לדיבור באינטרנט? לא, זה יותר ברמה של אני יכולה לראות מה עובר ומה לא עובר, מה מתקשר ומה לא מתקשר. ואת לוקחת משהו מהביקורות האלה, את מתייחסת ומשפיעה על היצירה, על דברים שאת עושה? היום דווקא לשמוע את זה מהקהל ולא מעיתונאים, זה הרבה יותר כיף, כי זה אמיתי. גם כשזה מריר וגם כשזה כועס וגם כשזה מסוים שמאלנית מסריחה שיסרפו לך בבית וגם... זה בסדר, זה לא איזה עיתונאי שסוגר חשבון עם החברת הקליטים שלי מלפני 8 שנים. באיזשהו מבט ככה כללי, את חושבת שיש לפורום השפעה איזושהי על המוזיקה הישראלית, או שמדובר באיזושהי כיתה של 50 איש שמתבטאים בעיקר? יש בפורום, אני חושבת, ערב רב שלהם, יש גם עיתונאים וגם מוזיקאים וגם הרבה אנשים שעושים כל מיני דברים ומשהו אוהבים מוזיקה.
ואני חושבת שקודם כל זה איזה מין כיכר שוק כזאת, זה כיכר הכפר לאנשים להיפגש ולהרגיש שהם לא לבד, שיש עוד אנשים שנהנים ממה שהם נהנים ממנו. אז כנראה שהספידו את המוזיקה הישראלית קצת מהר מדי, עם כל כך הרבה אנשים מוכנים לגלוש בשתיים בלילה ולנהל ויכוחים וירטואליים נוקבים על שירים ישראלים. אנחנו נסיים עם פתרון אחידה ששודרה בתוכנית עד אחת ברשת ג', ניפגש בשבוע הבא, באותו מקום, באותה שעה. ביי.